בסרטון הזה אני רוצה לדבר על עולם הרגשות, על גוף הרגש. גוף הרגש זה בעצם גוף שלם, כלומר עולם שלם שמדבר על האופן שבו אנחנו מביעים או לא מביעים את הרגשות שלנו. על אותו עולם רגשי שאנחנו הרבה פעמים לא כל כך מודעים אליו, או לפעמים קצת מדחיקים אותו, או אולי לא פשוט מספיק נותנים לו מקום בחיים שלנו. ולמה זה חשוב? למה כן זה חשוב להיות מחוברים לאותו עולם רגשי שלנו? למה זה כל כך משנה אם אנחנו אנשים שמחוברים לרגשות או לא? כשאני מחוברת לרגשות שלי, אז אני בעצם מסוגלת לבטא ולהגיד במילים את מה שאני מרגישה, את מה שעובר עליי עכשיו. אני יכולה כמו לתמלל למי שנמצא מסביבי את מה שעובר עליי. יש בזה מימד של תקשורת מסוימת שכן קורית. אם אני לא מחוברת לרגשות שלי, אני אפילו לא יודעת איך להסביר את זה לאחרים. ולכן מאוד מאוד חשוב, במיוחד אם אנחנו חיים עם אנשים ואנחנו חיים בתוך משפחה, וחשוב לנו שיבינו אותנו, וחשוב לנו ככה להיות קרובים למי שסביבנו, קודם כל חשוב שנכיר את עולם הרגש שלנו, חשוב שנבין איך זה בנוי, איך בנויים הרגשות, איזו מין אנרגיה זאת, איך זה זז בפנים, אוקיי, איך זה נוצר. אז בואו ניכנס לזה ונצלול לזה קצת יותר לעומק. אז מה זה רגש? מה זה בסך הכל רגש? בואו ניקח את המילה באנגלית emotion, אוקיי? emotion. E, energy, in motion, בתנועה. בסך הכל מדובר על אנרגיה שנמצאת בתנועה, שרוצה להיות בתנועה. ולכל רגש יש את האנרגיה המיוחדת שלו. אז בואו נעבור רגע על קשת הרגשות, ובואו נפתח את זה ממש עכשיו, ונראה ונגלה איזו אנרגיה יש לכל אחד מהרגשות. יש את הרגשות החמים, שזה הכעס למשל, כן, האדום, זאת האש החמה, זאת אנרגיה מאוד מאוד מתפרצת, שמה שהיא רוצה לעשות זה לפרוץ החוצה. זאת אומרת, באותם הרגעים שאנחנו מרגישים את הכעס, מה שכדאי לנו לעשות זה לתפוס קרית טובה ולתת לה כמה בעיטות, אוקיי? זה לרקוע ברגליים על המקום. לפעמים זה יכול להיות ממש הוצאה של קולות שאנחנו עושים יחד עם הדבר הזה. אם יש ספה בסביבה, אפשר לתת כמה בומים. כל זה מאוד מאוד עוזר לאותה אנרגיה של כעס, לפרוץ להתפרץ, ממש לתת דרור לאותה אנרגיה פשוט להיות. בואו נעבור לאנרגיה הבאה, ניקח את הצבעים השמחים יותר, הצהוב מבטא אנרגיה של שמחה. גם שמחה זאת אנרגיה מאוד מאוד מתפרצת, אנרגיה כזאת שבא לי לקפוץ, בא לי לשמוח, בא לי ממש להוציא את זה החוצה. הרבה פעמים שאני מאוד מאוד שמחה, אני משתמשת בטרמפולינה שיש לי בבית, שילדים שלי שמחים, אני פשוט מעלה אותם לטרמפולינה ויאללה קפיצות. הרבה פעמים ילדים לא כל כך יודעים איך לבטא שמחה, הם יכולים בטעות. מספרים להם שנוסעים ללונה פארק, אז הם בטעות, היה לידם איזה אח או אחות, אז הם נותנים לו איזה צ'פחה מרוב שמחה. וצריך לדעת לכוון אותם ולהגיד, היי, בואו, עכשיו מה שקרה לך שאת שמחת, בואי תעמדי על טרמפולינה ותקפצי, ככה אנחנו שמחים. אוקיי, אפשר להדליק מוזיקה ולהעצים את זה עוד יותר. שמחה זאת אנרגיה מתפרצת גם, שהיא רוצה לבוא לידי ביטול, לפעמים על ידי תנועה, על ידי ריקוד, על ידי שירה, אוקיי, תנו דרור לשמחה הזאת לצאת החוצה. בואו נעבור לאנרגיה הבאה, שזאת אנרגיה יותר בצבעים האלה, אנרגיה של עצב, של עצבות. כשאנחנו עצובים, יש לנו רצון להתכנס, ממש כמו להיות בר. תזכרו איך זה להיות עובר, שזה כמו אנרגיה מאוד מתכנסת. אנחנו לפעמים עצובים, אנחנו רוצים לפקוט, אנחנו רוצים להתכנס פנימה. מישהו מהמשפחה חס ושלום נפטר, קרה לנו משהו שדורש עיכול של המצב, כן? אנחנו לא יוצאים ישר במחולות ואומרים הכל בסדר איתי. לא, אנחנו נותנים לעצמנו את הזמן ואת המקום להיות עם אותו רגש.
של עצב. עצב ועצבות זה דבר לגיטימי. ורגש נוסף, יש בעצם ארבע רגשות דומיננטיים, כעס, שמחה, עצב ופחד. אז את הפחד אנחנו, אני מסמלת בצבע הכחול, כי זה מזכיר לי כמו איזה רעד כזה, כן? כמו אומרים, אני רועד מפחד, אני משקשק מפחד. אז פחד זאת אנרגיה שמאוד חשוב לתת לה ביטוי של רעד, של שקשוק, אוקיי? לא לפחד מהפחד. פחד זאת אנרגיה שהיא סך הכל באה כמו לתת לנו אופציה רגע לעצור ולבדוק האם הדבר הזה נכון לנו, האם הפעולה הזאת נכונה לי, האם עכשיו הקפיצה בעסק שלי נכונה לי, האם החלפת המקצוע הזה רלוונטית, האם החלפת הבית הזה, האם כדאי לי להחליף בן זוג, מה קורה, כדאי להיכנס להיריון, לא. את הפחד יש לו תכונה שהמטרה שלו זה רגע נעצור ונבחן את המצב, האם אכן זה משהו שהולך להיות נכון לי, לחיים שלי, למערכת שלי. מיחד עם כל זאת, זה ההסבר יותר הלוגי, ההסבר הגופני, מה שהפחד רוצה זה פשוט להיות שייק, לשקשק את עצמו, אוקיי? אז תנו לעצמכם לראות. אנחנו לא צריכים לחכות כדי להיות עצובים או שמחים כדי לבטא שמחה, אוקיי? זה ההיילייט, אוקיי? אנחנו יכולים להתחיל לבטא רגשות פשוט כדי לבטא, פשוט כדי לבטא. אפשר גם לשים לי פתאום מוזיקה ולשמוח, אפשר לקחת שק אגרוף או קרית ופשוט להוציא כעס. ואנחנו נשים לב שיש בנו המון תחושות ורגשות שצברנו לאורך השנים שלא נתנו להם ביטוי בזמן אמת, אז אנחנו יכולים פשוט לבחור רגע ולהתחיל להוציא אותם. אני שולחת אתכם עם תרגיל נפלא, וזה בעצם להתחיל לבטא כל רגש לפי האנרגיה שדיברנו, אוקיי? כעס, אנרגיה חמה מתפרצת. לקחת קרית, לקחת משהו שאפשר לבעוט בו, רצוי לא בן אדם, ולהתחיל לשחרר. שמחה, להדליק מוזיקה, לרקוד את זה, פחד, לשקשק את זה, לדבר על הפחד. ועצב להתכנס פנימה. תנו לכל רגש את האנרגיה שהוא מבקש להיות, ותראו מה הפלא שקורה לכם. השלב הבא שיקרה זה שתתחילו להגיד גם, ממש לבטא, אני עצובה עכשיו, אני כועסת, אוקיי? להביע את זה גם עם הפנים, עם הבעת הפנים. וואי, איך אני שמחה, ממש לבטא את זה. וואי, אני פוחדת, אני לא יודעת מה יהיה. זאת אומרת, להתחיל להזרים כבר את האנרגיה מעולם הרגש הזה פה באזור של בית החזה, דרך הגרון ולתמלל את זה, להגיד, אני עכשיו כועסת, שזה לא הלך כמו שרציתי. זאת תקשורת, זה מה שנקרא להיות לתקשר את הרגשות. אחד הדברים המיוחדים שאני מעבירה בטיפולים האנרגטיים שלי ובטיפולי התת מודע, זה מסע עם גוף הרגש. במסע שכזה אנחנו נכנסים לתוך סיטואציה, בתת המודע שבה עולם הרגש יצא מהאיזון. איזו סיטואציה? לא יודעים, בוא נראה. תת המודע מציף את אותה הסיטואציה הכי רלוונטית שכרגע מוכנה להתגלות. עולם הרגשות שלנו זה עולם ומלואו, וכן יש נקודות בזמן שבהם רצינו לבכות ולא בכינו. רצינו לצחוק ולא צחקנו. רצינו לכעוס ולא כעסנו. הרגשנו עצובים. אבל לא יכולנו לבטא את זה. כל אותם המצבים נאגרים לנו בתוך הגוף, כאנרגיה, כבלוק, והמטרה של מסע שכזה היא להתחיל לשחרר. אז אני מאחלת לכולנו להיות מחוברים לעולם הרגשי שלנו, להיות חברים של אותו גוף הרגש, כי סך הכל זאת אנרגיה שרוצה להיות בתנועה, תנועה זורמת, תנועה חופשית, תנועה טובה. תנו לה לזרום, והחיים יזרמו לכם. תצליחו.